מה זה צפצוף עם צלמת עירית? טיסת טנדם, מתי יוצאים? בואי תציגי את עצמך לשם הצופים ככה, תגידי מי את, מאיפה את? הנה הזוכה הגדול, לא, אני צריך איזושהי, מה אתם מתביישים? חבר'ה, דברו, תגידו משהו. זה שכיוונת אליי ואמרת שאני הזוכה הגדול. אתה הזוכה הגדול, בדיוק. לא תפסת כוכבים בטלוויזיה. כן? טוב, אוקיי, אני מפסיק את הצילום.